מה עשינו שהבומים? אמרנו ברוך השם. מה אמרנו? ברוך השם. ברוך השם. פתאום התחילה המלחמה, הופיע פה גדוד של רפואה שהתמקם לידינו. תותחים שהתמקמו סמוך לתלמוד תורה, פגזים שיצאו, מסוקים שהעיפו טילים, טילים שנחתו בסמוך אלינו. המציאות פה השתנתה לגמרי. אני מחזק לראות את החיבור של הילדים עם החיילים פה ביחד. אתה רואה שמצד אחד אלה לומדים תורה, אלה שומרים בהם, ככה את התפקיד שיש לו. וזה יפה לראות את זה, שביחד, והם משתלם יפה. הם עשו רובים מגליקסים, והם כל מה התפללו עליהם. אנחנו הגענו פה ליישוב הזה בתחילת המלחמה, לפני כמה חודשים. היישוב דאג לנו למקום, השמיש לנו פה בניין שלם, מאלף לטף, כל בעיה, מאוכל ועד אינסטלציה, טיפלו בנו בכל דבר, הכל בלב רחב, כל לילה מרק חם, אנשים מזמינים אותנו לבתים. הכרתי פה את עולם החרדי, הכרתי את הנשמה היפה של אנשים שנמצאים במושב הזה. כנראה צברתי פה חברים גם לאורך חיים, שאני כחילוני, יהיו לי חברים חרדים. זה הפך להיות הבית שלנו בחודשיים האחרונים. הייתה פה בודקה שרוחת תל, הפכנו אותה לסככה, יש פה מניינים. אורגנו זה משפחה, ובמשפחה כולם לוקחים חלק. יש הרבה יישובים ששומרים, אבל אין שום מקום שבנו סככה ליד הבודקה כדי שיהיה לה שומרים מניין 2 תפילות ביום, בשבת 3 תפילות ביום. אפילו הקדישו לנו ספרים, במיוחד לטובת הבית מדרש שלנו. ג' זה ש"ג, זה בית כנסת כהלכתו. זה ש"ג רוחני, בעזרת השם. אין פה, איפה יש עוד מקום כזה? מניינים פה בשוטף, ספר תורה במקום, בשבת, קידוש. אנחנו מכינים קרוב ל-400 דגים לחיילים, עם תוספות זהו. היישוב שלנו, אור הגנוז, הוקם בערך לפני 30 שנה, קצת יותר, ועל בסיס רעיון של אחד מהמקובלים הגדולים שבכל הדורות, זה הרב אשלג, שאמר שהשלמות של האדם, השלמות של החברה, זה על בסיס ואהבת לרעך כמוך. התיקון השלם הוא תיקון חברתי של כל העם, אחרי זה כל העולם ביחד. ואנחנו רואים את התפקיד של היישוב הזה כמודל, להראות לעולם דרך חיים אחרת, יותר מתוקנת. זה מה שאנחנו מנסים לעשות פה, בעזרת השם נצליח ב-100%. הרעיון הוא לבוא ולקחת את הפרטים שכל אחד במקומו, אבל המחשבה תהיה זהה. זה היופי. אנחנו יכולים שתהיה שונות בין אחד מן השני, גבוה, נמוך, שמן, רזה, חכם יותר, פחות חכם, אחד יודע לעבוד בידיים, אחד עבד עם הראש. אבל ברגע שיש מחשבה אחת, שהמחשבה היא לא אני, לא עצמי, אלא החברה שלי, אני חושב אתה יודעים מה? אני חושב שהיום מבינים ומרגישים את זה כשאני מדבר על זה. למה? כי היום כולם חושבים על מה? לא על עצמם, על החיילים. חושבים על המדינה. חושבים על מה קרה ואיך אני היום יכול לעזור. עושות לנו ארוחות שבת כבר תקופה, וזה באמת משהו מדהים. הריח של ההפרשת חלב. מי שרוצה גם חלב. איזה חטיבה אתם? לא חטיבה. אנחנו 3 חודשים לא בבית. הילד שלי אומר לאשתי שכבר הוא כועס עליי, הוא כבר לא ידבר איתי אחרי שאני חוזר. כשאנחנו מרגישים אוכל ביתי בשבת, זה מחמם לנו את הלב, ואתם לא יודעים איך אנחנו יושבים בשולחן שבת היום, אני אראה לכם, זה מדהים. אתם לשמאל! אתם לשמאל! עוד יש 6
זה להיות כיתת כוננות? בזבוז זמן, אבל אין ברירה. בשבוע הראשון של האסון הגיע לפה אחד מהגורמים האחראים בצבא על כיתות הכוננות, והמשפט הראשון שלו היה, תחשבו שאין צבא. אז יפה, כל הכבוד שכולם מגיעים. כבר באותו מוצאי שבת התחילה להתברר הקטסטרופה. התחלנו להיערך בכל הממדים האפשריים, מרמה ביטחונית, כל הציוד הנדרש. יש פה ברוך השם לוחמים מכל הסוגים, מטייס, דרך שייט, לוחמי סיירות וכו'. וכמובן ברמה הרוחנית, משמרות זוהר ומשמרות תהילים, וגם אברך שיושב בכולל ולומד כל היום, הוא התנדב איפה שהוא יכל להתנדב, לדוגמה בצוות הכיבוי אש, בצוות ההיערכות המשפחות. רוב המלמדים שלנו מחצור, ומחצור התפנו לכיוון המרכז, ובזכות הרעיון של היישוב, התלמוד תורה יכל להמשיך ולהתנהל בצורה רגילה לחלוטין. האברכים תרמו את עצמם להיות במקום המלמדים, והסדר הלימודים המשיך כמעט כרגיל. הילדים התפללו על חיילים כל יום, וקראו פרקי תהילים על חיילים כל יום, גם על הפצועים וגם על השבויים. מהתחלת המלחמה התגייסנו ואספנו שמות של חיילים להתפלל עליהם. כל אחד לקח על עצמו איזה 20, 40, 60, יש גם 100 חיילים שהתפללו עליהם ברצף. אנחנו גם קוראים זוהר ברציפות, ידוע מרמח"ל סגולה שזוהר מגן על המקום ועל כל עם ישראל, לקרוא זוהר ברציפות וגם תהילים ברציפות למען אחדות של עם ישראל. גם יש ביישוב רבנים שמאוד מונחים בתורת בעל הסולם ועוסקים בהפצה של הידע הזה בכל הארץ, הידע של אחדות, לראות איך תורת הקבלה הגבוהה מתיישבת בתוך חברה ויוצרת אחדות. זה המשימה שלנו ביישוב. בנוסף לזה, נפגשים הרבה מהחברים לפנות בוקר בבית המדרש ולומדים. לומדים על החברה. ממש, לומדים על החברה. ותדעו לכם שזה מלחמה לא פשוטה לקום לפנות בוקר. בחורף במיוחד פה באור הגנוז קר. לקום מתחת לשמיכה וללכת לבית מדרש בשעה 3-4 לפנות בוקר וללמוד תורה לא בשביל עצמו. אני אספר לכם משהו אישי ממני. אם אני הייתי צריך לקום בשביל עצמי ללמוד תורה, אני לא הייתי קם. מאז שפרצה המלחמה, אז אני חושב שהקדוש ברוך הוא מזכה אותי ואני קם כמעט כל לילה בשביל ללמוד תורה, בשביל החיילים של עם ישראל. זה נקרא מלחמת אור הגנוז. מלחמה זה סימפטום. השורש של הכל, זה מה שאמרו לנו חז"ל, שאנחנו בגלות ב-2000 שנה כבר, ובגלל דבר אחד יחיד, שזה השנאת חינם. בימי אחריו עם ישראל היו חוטאים, הוא החטיא את כל ישראל המלך הרשע הזה. אבל כתוב שהיו יוצאים למלחמה, היו מנצחים. שואלים חז"ל למה היו מנצחים? התשובה היא לא היה ביניהם דלתוריה. דלתוריה זה לשון הרע, רכילות. יש סיבה אחת לכל הניצחונות ולכל הטוב. המסר של היישוב שלנו, גם באיך שאנחנו מנסים לחיות וגם בשיעורים שאנחנו מעבירים, בלימוד שאנחנו לומדים ומנסים להפיץ את זה בכל הארץ וכל העולם, שני מרכיבים. אחד, תיקון חברתי בדרך של פנימיות התורה, שמלמדת את הנפש, את הכוחות שלה, מלמדת ואהבת לך כמוך, זה הציר המרכזי של כל המצוות וכל התורה. דבר אחד שאדם יוכל לאהוב את חברו, זה כל כך פשוט, זה כל בן אדם יכול להבין, וכל תינוק יכול להבין את זה. אז המסר שאנחנו מוסרים גם לעצמנו, גם לעם ישראל, תעזבו את הכל בצד, הכל שטויות לעומת זה. מי יהיה בשלטון, מי לא יהיה בשלטון, כל המלחמות האלה, זה מה שהורס אותנו, דיבורים רעים. לא לשכוח שאנחנו משפחה. כמו אחים או אמא ובן, אף לא מתגרשים מאחים, אי אפשר לנתק את זה, ככה אנחנו עם ישראל אחד, נהיה אחד לנצח, זה עם של אחדות, זה עם של ניצחון, זה עם של גאולה, זה עם של אור לכל האומות, וכשאנחנו נהיה אור ונשדר אותו, אז כולם ירצו לדבק בנו באהבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. כמה קבוצה כזאת של אנשים אמרה, די, מספיק עם השמירה הזאת, מה שהיה לא יחזור, יש פה הרבה צבא. ושמעתי כל אחד מתוק שאמר, תעזבו את השמירה. אנחנו קולטים שזה מהחטא הלבבות שלנו, כי אנחנו פוגשים אנשים שלא פגשנו, ואנחנו מדברים עם אנשים שלא חשבנו שנדבר איתם. אני חושב ששם אנחנו קולטים קצת מן הקצת, כמה אנחנו דומים, כמה אנחנו זהים לחלוטין. פרצופים שונים, אבל אותה נשמה בדיוק, אותה נשמה בדיוק, שרוצה רק לעשות טוב, רק להתאחד ורק לאחד את העם. בעזרת השם האור גנוז יתגלה, ומפה יצא אור גדול לעולם. וכולנו נבין למה אנחנו צריכים להיות כאיש אחד בלב אחד.